רבותיי, בברכת שהחיינו, אנחנו מכוונים על כל המצוות של מחר, שהן מתנות לאביונים, משלוח מנות וסעודת פורים. אז בברכה של שהחיינו, של המגילה, אנחנו מכוונים לצאת ידי חובה. שלא ישפך. אני מבקש מראש מחילה שאני יושב וקורא, ואפי שמפני כבוד הציבור צריך לעמוד. אבל הרגליים שלי היום קצת ככה וככה. אמן. אז אני מבקש מחילה מראש. יפה. רגע, נגיד לשם ייחוד. מי שיש לו לשם ייחוד, יקרא אותו. לשם ייחוד, קודשה בריחו ושכינתה. תחילו, אורחים, אורחים ותחילו. לחדש עם אותיות ואות ה, באות ו ואות ה, בחמדה שלי בשם כל ישראל. הנה אנחנו באים לקיים מצווה מדברי קבלה, לקרוא ב-15 לחודש אדר. את המגילה אשר היא סוד הארת מלכות דאבא מתגלית ויוצאת ביום הזה, ואשר היא מספר שלושה שמות הוויה, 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 שהם סוד שלושה מוחין לחוכמה, בינה ודעת. לנצח עוד יסוד דאבא מתגלים במלכות ביום הזה, כדי לעשות נחתוך ליוצרנו ולעשות צון בורנו, תקן שורש מצווה זו מקום עליון, ועלה לפניך כאילו כיוון וכל הכוונות הראויות לכוון בזה, וירצו מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו. שעל ידי מצוות קריאת המגילה היום הזה, שהוא יום 15 לחודש אדר, תימשך בגילוי הארת מלכות דאבא, שהיא עטרת היסוד דאבא ברחל עקרת הבית, תקיים בה כל היום כולו, ויתגלו כל האורות הראויות להתגלות היום הזה. יהיו לרצון מרפי ויגון בלפניך, אדוני צורי וגואלי, ויהי נועם, אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. ברשות מוריי ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מאוד ועד כל שבע ועשרים ומאה מדינה בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת שלוש למלכו, עשה משתה לכל שריו ועבדם, חיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום. ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למי גדול ועד קטן, משתי שבעת ימים. בחצר גינת ביתן המלך, חור כרפס ותכלת, אחוז וחבלה, בוץ וארגמן, על גלילי כסף ועמוד שש,
תות זהב וכסף על רצפת בהת ושש ודר וסוחרת והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים. ואין מלכות רב כאדם מלך והשתי החדת אין אונס. כי כן יסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כטוב לב המלך ביין אמר למהומן בזתר חרבונה בכתב ובכתב זתר וחרקס שבעת עשר יסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות עמים והשרים את יופיה כי טובת מראה היא ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו ויאמר המלך לחכמים יודע הייתים כי כן דבר המלך לפני כל יודע דעת ודין והקרוב אליו כך שנשתר אדמת התרשיש מרס ועשינה ממוכן שבעת שרי פרס ומדי רואי פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו אבטה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה והיום הזה תאמר לה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי בזיון וקצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב מלטה פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה ונשמע פתגם המלך אשר עשה בכל מלכותו כי רבה היא לכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן למגדול ועד קטן ויתב הדבר ועיני המלך והשרים ויעש המלך ידבר ממוכן וישלח ספרים מכל מדינות המלך אין מדינה ומדינה ככתבה ואין עם פעם כלשונו להיות כל איש שורך בביתו ומדבר כלשון עמו אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי את אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה ויאמרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד הגה צריס המלך שומר הנשים ונתון תמרוקיהן והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי והייטב הדבר בעיני המלך ויעסקן איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמי בן קיש איש ימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה שהוגלתה עם יכוני המלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל והיא אומנת הדסה היא אסתר בדודו כי אין לה אביהם והנערה יפת תואר וטובת מראה ומות אביה ואמה לקחה מרדכי לא לבד והיא בישמע דבר המלך ודתו ומקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל הנגי תלקח אסתר אל בית המלך אל הנגי שומר הנשים ותיטב הנערה בעיניו ותסחס את דפניו ויבהל את המרוכה ואת מנותיה לתת לה ואת שבע נערות הראויות לתת לה מבית המלך וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים לא הגידה אסתר את עמה ואת מולתה כי מרדכי ציווה עליה שלא תגיד
בכל יום ביום מרדכי מתהלך לפני החוצר ואת הנשים. לדעת את שלום אסתר ויעשה בה ובגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדעת הנשים שנמסר חודש כי כן ימלאו ימי מרוקן שישה חודשים בשמן המור ושישה חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים ובזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמר ינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך בערב היא באה בבוקר היא שווה אל בית הנשים שני אל יד שעש גב צריס המלך שומר הפילגשים לא תבוא עוד אל המלך כי אם חפץ בא המלך ונקרא בשם ומגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך לא ביקשה דבר כי אם את אשר יאמר הגי צריס המלך שומר אנשים ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה לקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת בשנת שבע למלכותו ויהב המלך את אסתר מכל הנשים תשחן וחסד לפניו מכל הבתולות וישם כתר מלכות בראשה וימליכיה תחת ושתי ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדם את משתה אסתר והנחל המדינות עשה ויתן נשאת כאדם מלך ויקבץ בתולות שנית ומרדכי יושב בשער המלך אין אסתר מגן את מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי ואת מה אמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך קצף מקטן ותרש שנסריסי המלך משומרי הסף ויבקשו לשנוח יד במלך אחשוורוש ויוודע הדבר למרדכי ויגד לאסתר המלכה ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי ויבוקש הדבר וימצא ויתלו שניהם על העץ ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדעתה האגגי וינשאו וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו כל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשרבים להמן כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מצעת המלך ויהי כאומרם אליו יום ויום לא שמע עליהם ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי כי יגיד להם אשר הוא יהודי וירא המן כי אין מרדכי קורא המשתחווה לו וימלא המן חמא ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו כי יגידו לו את עם מרדכי ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי בחודש הראשון וחודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש פלפור הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש 12 וחודש אדר ויאמר המן למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך ודעתיהם שונות מכל עם, ודעתי המלך אינם עושים אל המלך אין שווה להניחם, אם על המלך טוב יכתב לאבדם, בעשרת אלפים כיכר כסף, אשכול על ידי עושי המלאכה, להביא אל גנזי המלך, ויעשר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה להמן. בן המדעתה, האגגי צורר היהודים ויאמר המלך להמן הכסף נתון לך והעם לעשות בוקר טוב בעיניך ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב-13 יום בו ויכתב ככל אשר ציווה המן אל החסדר פני המלך ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה ואל שרי העמם
מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו בשם המלך, אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך, ונשנוע ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, ב-13 לחודש 12 וחודש אדר. ושללם לבוז פת שגן הכתף, להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל עמים להיות עתידים ליום הזה. הרצים יצאו דחופים מדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי בגדיו, וילבשק ואפר ויצא בתוך העיר, ויצעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך ולבוסק, כל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים, וצום ובכי ומספד, צעק ואפר, יוצא לרבים, ותבונה נערות אסתר וסריסיה, ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשנע בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו, ולא קיבל, ותקרא אסתר להתך, מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, תצווהו על מרדכי, לדעת מה זה ועל מה זה, ויצא התך אל מרדכי. אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו, ואת פרשת הכסף אשר אמר המן. אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם, ואת פת שגן כתבת דעת אשר ניתן בשושן להשמידם, נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה, ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר להתך תצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך והעם, מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה שיבוא אל המלך לחצר הפנימית אשר לא יקרא אחת דתו להמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרבית הזהב והיה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום, ויגידו למרדכי את דברי אסתר. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי מחרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים, לילה ויום, גם אני ונערותיי אצום כן. ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת, כאשר עבדתי עבדתי, ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר, ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות, נוכח פתח הבית, ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נס אכן בעיניו, ויושט המלך לאסתר את שרבית הצהב אשר בידו, ותקרא אסתר ותיגע בראש השרבית, ויאמר לה המלך, מלך אסתר המלכה, ומבקשתך עד חצי המלכות, והינתן לך. ותאמר אסתר ועל המלך טוב, יבוא המלך והמן. היום אל המשתה אשר עשיתי לו, ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר.
ויבוא המלך והמן על המשתה אשר עשתה אסתר, ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך והנה תנח, מה בקשתך? עד חצי המלכות ותיעש, ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן למשתה אשר עשה להם, ומחר ויעשה כדבר המלך, ויצא המן. ביום ההוא שמח וטוב לב, מכירות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זע ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה, ויתאפק המן, ויבוא אל ביתו, וישלח, ויבא את אוהביו, ואת זרש אשתו, ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בנם, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך למשתה אשר עשתה כי עם אותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך, וכל זה איננו שובה לי בכל העת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמרו למלך ויתלו את מרדכי עליו, ובא עם המלך אל המשתה שמח, ויטב הדבר לפני המן, ויעשה עץ. בלילה הוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על מקטן הוותר של נסריסי המלך משומרי אבסם, אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה? ויאמרו נערי המלך משרתיו לא נעשה עם עוד דבר. ויאמר המלך מי בחצר? והמן בא לחצר בית המלך החיצונה למור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך יבוא, ויבוא המן. ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני? ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ ביקרו, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר הרחם עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים, והנבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, וקיבו על הסוס ברחוב העיר, וקרו לפניו. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן מהר, קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר ויקרא לפניו. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל ביתו אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו ולאהביו את כל אשר קרה,
ויאמר הוא לא חכמיו וזרש אשתו אם מזרע היהודים מרדכי אשר החילות על נקפול לפניו לא תוכל לו כי נפול תקפול לפניו עוד דם מדברים עמו סריסי המלך הגיעו והבהילו להביא את המן אין המשתה אשר עשתה אסתר ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני ומשתה היין מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך בבקשתך עד חצי המלכות ותעש ותען אסתר המלכה ותאמר אם מצאתי חן בעיני המלך ואם על המלך טוב ותען אסתר המלכה ותאמר אם מצאתי חן בעיניך המלך ואם על המלך טוב תנתן לי נפשי משאלתי ועמי בבקשתי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולבד ועידלו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי כן הצער שווה בנזק המלך ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה מי הוא זה? ואיזה הוא? אשר מנעו לבו לעשות כן? ותאמר אסתר, איש צר ואויב המן. הרע הזה, והמן נבעת מלפני המלך והמלכה, והמלך קם בחמתו ממשתי היין אל גינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה, כי חלתה אליו הרם את המלך, והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה, ואומר המלך הגם לכבוש את המלכה עמי בבית, הדבר יצא מפי המלך ופני המן, חפו. ויאמר חרבונה, אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר תור על המלך, עומד בבית המן, גבוה 50 אמה. ויאמר המלך, תלוהו עליו, ויתנו את המן. על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה לבית המן צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך כנגד אסתר מעולה ויאסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן ויתנה למרדכי ותשם אסתר את מרדכי על בית המן ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך ותיפול לפני רגלם ותבק ותתחנן לו להעביר את רעת המן הגגי ואת מחשבתו שחשב על היהודים ויושת המלך לאסתר את שרבית הזהב ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר אם על המלך טוב ואם מצאתי חן לפניו וכאשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו יכתב להשיב את הספרים מה חשבת המן בן המדת ההגגי אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך כי איך אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי וכך אוכל וראיתי באובדן מולדתי ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ומרדכי היהודי נבט המן נתתי לאסתר ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים ואתם כתבו על היהודים, כתוב בעיניכם בשם המלך, וחתמו בטבעת המלך, כי כתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך אין להשיב, ויקראו סופרי המלך בעיתי, בחודש השלישי או חודש סיוון, 23 בו, ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים, ורחש דר פנים והפחות, ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש, 27 ומאה מדינה, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו,
ואל היהודים ככתבם וכלשונם, ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים, ואוכל והרכש האחשטרנים בני הרמחים, אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל העיר והעיר, להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה, הצרים אותם טף ונשים, ושללם לבוז ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש, ב-13 לחודש 12 לחודש אדר, פת שגנה כתב לעינת תנדת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, ולהיות היהודים העתידים ליום הזה להינקם מאויביהם הרצים, ורוכבי הרכש האשטרנים יצאו מבועלים ודחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה. ומרדכי יצא מלפני המלך מלבוש מלכות תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותכריך בוץ וארגמן והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ויקר בכל, ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ונתו מגיע שמחה וססון ליהודים משתה ויום טוב ורבים מעמי הארץ מתיעדים כי נפל פחד היהודים עליהם ומשניהם 10 חודש וחודש אדר ב-13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו להיעשות ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש ושלח יד ומבקשה רעתם ואיש לא עמד לפניהם כי נפל פחדם על כל העמים ואיש לא עמד בפניהם כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות החשדרפנים והפחות ועושי המלאכה אשר למלך מנשיאים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך ושמו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול ויקו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ועבדן ויעשו בשונאיהם כרצונם ובשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת פרשן דאטה ואת דלפון ואת אספטה ואת פורטה ואת הדליה ואת הרידטה ואת פרמשטה ואת הריסה ואת הרידה ואת וייזטה עשרת בני המן בן המדעתה, צורר היהודים הרגו, ובן ביזה לא שלחו את ידם. ביום ההוא, במספר ההרוגים, בשושן הבירה לפני המלך, ויאמר המלך לאסתר המלכה, בשושן הבירה הרגו היהודים והבית 500 איש, ואת עשר בני המן, משאר מדינות המלך, מה עשו? ומה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך עוד ותעש, ותאמר אסתרם על המלך טוב, יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום. ואת עשרת בני המן יתלו על העץ. ויאמר המלך להיעשות כן, ותינתן דת בשושן, ואת עשר בני המן תלו, ויקענו היהודים אשר בשושן גם, ביום 14 בחודש אדר, ויהרגו בשושן 300 איש, ובביסה לא שלחו את ידם, שאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמוד על נפשם, ונוח מאויביהם, והרוג בשונאיהם, 75 א', ובביסה לא שלחו את ידם,
ביום 13 לחודש אדר, ונוח ב-14 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה, והיהודים אשר בשושן נקהלו ב-13 בו, ב-14 בו, ונוח ב-15 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו כל שנה ושנה קיימים אשר אנחנו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נפח להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי המן בן המדת האגגי צורר כל היהודים חשב על היהודים לאבדם ופלפור הוא הגורל לאומם ולאבדם ובואה לפני המלך אמר עם הספר ישוב מה חשבתו הרע שחשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם כמו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנילואים עליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם כל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר בימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזעם ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודית כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית וישלח ספרים אל כל היהודים אל 720 ומאה המדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום ואמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמנהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה כאשר קיימו על נפשם ועל זרם דברי הצומות וזעקתם ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ יהיה הים וכל מעשה תוקפו וגבורתו פרשת גדולת מרדכי אשר גדלו המלך הלוהם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי הוא פרס כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחד דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האל הרב את ריבנו והדן את דיננו והנוקם את נקמתנו והנפרע לנו מצרנו ועם שלם גמול לכל אוי ונפשנו. ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם, האל המושיע. אמן. ארור אמן. ארור אמן. ארור אמן. ברוך מרדכי. ברוך מרדכי. ברוך מרדכי. ארורה זרש. ארורה זרש. ארורה זרש. ברוכה אסתר. ברוכה אסתר. ברוכה אסתר, ארורים כל הרשעים, ברוכים כל ישראל. וגם חרבונה זכור לטוב, מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב, משה ואהרון יוסף דוד ושלמה, הוא יברך וישמור את כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, הם ושם ובניהם ותלמידיהם וכל אשר להם, בכל עם ישראל, בכל אשר הוא. אמן. ביבשה, באוויר ובים, וגם על הירח. אמן. בכל מקום שנמצאים, מלכה לאלמה יברך יתכון. אמן. יזכה יתכון. אמן. וישמע בכאן צלות חון. אמן. תתפרקו ותשתזרו מכל צרה ועקתה. אמן. והם אמרת אדוני בזעתכם. אמן. והגן בעדכם. אמן. והפרוס סוכת שלמה עליכם. אמן. ואיתה ביניכם ובינו אהבה ואחווה, שלום ורעות. ויסלק צירת חינם מביניכם, וישבור על הגויים והגלות, והבגץ ובית המשפט, ובקר המדינה ואשתו, ויועץ המשפטי ואחותו. יצילנו מהם ומכולם, ומהם מהמוניהם, מכל העיתונאים למיניהם השמאלנים. ושחור שחור אדום יפלו. ויהי רצון מלפני אלוהי השמיים לרחם על עם ישראל, ישלח לנו משיח צדקנו. אמן. יברך את בנימין בן צילה ובן ציון. ויקיים בנו מכאן שכתוב, אדוני אלוהי אבותיכם, יוסף עליכם ככם אלף פעמים. ברך אתכם כאשר דיבר לכם. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, בחג הפסח. בחג הפסח אנחנו בבית המקדש מקריבים קורבן פסח. אמן. ושרים כל הלילה עם משה רבנו ומשיח צדקנו ומרדכי היהודי. אמן. תזכו לחיים טובים ושלום. זה אתה תעשה. פוליטיקה. לא, הרב, חייב הצלחה. תגיד. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך וישמור את בנימין בן צילה ובן ציון. הקדוש ברוך הוא ישלח לו הצלחה והרווחה בכל מעשיו, ויגופו אויביו מתחת רגליו, יצליח בכל אשר ילך, אמן ואמן. רבותיי, לא לשכוח להגיד הלילה, אם אפשר עכשיו, ברוכה אסתר 24 פעמים, למה זה 4 אותיות, אז זה כפול 24, וברוך מרדכי 120. אז נגיד עכשיו, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר. ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר. ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר. ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר. ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוכה אסתר, ברוך אסתר. ברוך מרדכי, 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 ברוך מרדכי. כמה נהיה?
36. ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי. ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי. ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, ברוך מרדכי, 50. ברוך מרדכי, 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 75. ברוך מרדכי, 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 ברוך מרדכי היהודי ליהודים, ליהודים, הנאווה בשמחה וששון ויקר, ליהודים, ליהודים, הייתה אורה בשמחה וששון ויקר, ליהודים, ליהודים, ושמחה וששון ויקר, ליהודים, ליהודים, הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. תראה, אתה מה? ושמחה וששון ויקר, הייתה אורה ושמחה וששון, ליהודים, ליהודים, הייתה אורה ושמחה, ליהודים, ליהודים, הייתה אורה ושמחה. יברכך, השם ישמרך, אור עיניים בשמיים. מים הירח. ברכת הלבנה, מי שלא עשה. נו. ברכת האילנות. עוד מעט. מה עוד? יאללה, להכין מצות, רבותיי. להכין מצות, להכין את הבית. אנשים כבר ניקו הכל, תיזהרו. אמן. יאיר בן פרידה, זיבוב הגוי, יאיר בן פרידה. רבותיי, תנו לו לרדת. מחר אני בבית, תבוא אליי הביתה. כבוד הרב. בשבע מתחדרים. כבוד הרב. שיפה נהפסת. וואו וואו וואו! נהפסת. חכמן, חכמן. לא רגע, עכשיו מפה. מה בינה ודעת? אמרנו פה, עכשיו פה. רבותיי,